בעצם עם רגשות, יש לנו שלוש אופציות עיקריות להתמודדות עם רגשות. המנגנון הראשון זה מנגנון שרובנו משתמשים בו רוב הזמן, וזה המנגנון של ההדחקה. מה זה הדחקה? יש לי רגש שהוא לא נעים, ואני לא מוכן להרגיש אותו, כי הוא מפחיד אותי, אם כי אני לא חושב שהוא לא נכון, כן, או שהוא לא, או שאני לא רוצה, הוא לא מתאים לי, כן, אם זה דתי, אז זה רגש של כעס, אני לא רוצה לכעוס, אז אני בעצם, היות ואני לא רוצה להרגיש את הכעס הזה, אני משתדל שהוא לא יהיה שם. ואז בעצם הורדתי אותו אל מתחת לפני השטח. אנחנו, רובנו, היות ואנחנו חברה שלא כל כך אוהבת לכאוב, כל היום אנחנו שותים כדורים נגד כאבים וכל מיני דברים כאלה, ואנחנו בעצם רוב החיים בורחים מהכאב. אז גם ברובד הרגשי, היות ואנחנו לא רוצים להרגיש רגשות לא נעימים, אנחנו פשוט דוחסים אותם למטה. אמרנו, הרבה על ידי נשימה, נשימה היא טכניקה מעולה בשביל לדחוס את הרגשות האלה. וחוץ מזה שאנחנו דוחסים את האנרגיה הזאת, אם מתחילים לייצר שם איזשהו, מה שנקרא, סיר לחץ פנימי, כדי שהרגשות האלה לא יצופו, אנחנו משתדלים להעסיק את עצמנו דברים אחרים. רוב הפעולות שרוב העולם עושים במשך היום, בין אם זה בעבודה ובעיקר אם זה בשעות הפנאי, זה, ורוב הכסף של העולם קשור בדבר הזה, זה איך אנחנו נעסיק את עצמנו מספיק טוב כדי שאנחנו לא ניתן מקום לכל הרגשות הדחוסים האלה לקפוץ ולעלות למעלה. כי מה לעשות, במשך היום אנחנו כל יום עוברים דברים לא נעימים, ורוב היום אנחנו במקום להרגיש אותם ולשחרר אותם, אנחנו דוחקים אותם למטה. אז כל מה שרוב האנשים עושים, בין אם זה כל פעולות, כן, אם זה לשוטט באינטרנט, בין אם זה לעשן סיגריה, בין אם זה לאכול עכשיו, כן, אני לא רוצה להרגיש את כל הדברים שיש לי בפנים, אז אני אלך, אני אוכל משהו, אני אלך, אני אראה סרט, אני אלך, אני אעשה ספורט, אני אלך, אני אעשה כל מיני דברים, רק כדי שאני לא אהיה בשקט, ואז כל השדים האלה שאני דחסתי פנימה יצאו החוצה ויצופו לי. אז אנחנו צריכים, קודם כל אנחנו צריכים לראות את זה ולהכיר את זה, במשך היום להתבונן מה אני עושה, והאם מה שאני עושה זה בעצם איזושהי הסחת דעת, האם אני מנסה לברוח. אני אלך לישון, למה? כי אני מסרב בעצם להתמודד עם הסיר לחץ שאני מתחיל כל החיים בונה ודוחק את כל המחשבות האלה, את כל הרגשות האלה פנימה.